אופיר ואנה פצצה וחננה זוג מהסרטים, היום הם מתחתנים, הכירו בצבא, עליו לא הסתכלה, אך הוא בחור עיקש, בסוף את ליבה כובש. אופיר תקנה לי משהו יפה, איפה אני מוצא קופון שזה אופיר, תשלם מחיר מלא, שום סיכוי זה לא יקרה. אופיר, זה לא צחוק, תשתה קריסטל ירוק. אין זמן למשחקים, כרמלה רוצה עוד נכדים. אופיר תקנה לי משהו יפה, איפה אני מוצא קופון של זה. אופיר תשלם מחיר מלא, שום סיכוי זה לא יקרה. אופיר הוא תלמיד מאוד רציני, סלב הוא במחלקה, כשהוא אומר שלא למד בכלל, שבוע כבר לא אכל. אופיר ואנה אפון וחנה, אתם אופיר ואנה, איזה זוג יפה אתם, כפיים שלכם, לקחנו את עצמנו מביכים, שתהיו מאושרים. אופיר תקנה לי משהו יפה, איפה אני מוצא קופון של זה. אופיר תשלם מחיר מלא, שום סיכוי זה לא יקרה. אופיר תקנה לי משהו יפה, איפה אני מוצא קופון של זה. אופיר תשלם מחיר מלא, שום סיכוי שזה יקרה, שום סיכוי זה לא יקרה. עוד פעם. אופיר תקנה לי משהו יפה, איפה אני מוצא קופון של זה. מההתחלה. עומרי, אבל נגיע. אני מוכן, אבל עומרי, תצא, תתחיל מריק. עומרי, צא החוצה. לא, צא החוצה פנימה. מההתחלה תעשה כניסה יותר מהירה. כניסה יותר מהירה ומצד שמאל, כן. צא עוד, רואים אותך. אבל צא החוצה, שנייה, אחי, לא אמרתי אקשן, לא כלום, שנייה. בואי לך מניע. תגיד לי מתי לרדת כי כואב לי קצת. כן, עדיין כואב, חכה. אתה מחזיק את זה? ארבעה שיט. גדול, אחי. גם עברו הבידי קצר, אחי. טוב. שזה יקרה, עכשיו אני הייתי. שום סיכוי שזה יקרה.
קאט, אקשן. לא, זה לא זה שיט. טוב, כולם מוכנים?